בטיפול שלי למניעת אקנה, אני משלבת כמה מטרות חשובות ביחד. קודם כל, להבריא את האור ולרפא את הפצעים שכבר נוצרו וקיימים. במקביל אני מרגיעה את הדלקת ועוזרת למנוע הופעות של הפצעים חדשים. אני גם מחזקת את המחסום האפידרמלי של האור, שומרת על הלחות הטבעית ומאזנת את הייצור השומן בעור, כדי שלא יהיה יובש מדי או שומני מדי. בנוסף, אני עובדת על לשפר את המרקם של העור, על הצלקות שכבר נוצרו, לתת לו מראה חלק ובריא, וליצור תוצאות סופיות של העור. זוהר, חיוני ובריא לאורך הזמן. בשיטה שפיתחתי לטיפול באקנה, אני משלבת תכשירים פעילים וטכנולוגיות מתקדמות.